ואז באמצע שאנחנו יושבים שם, משוחחים וככה וככה, מישהו ניגש אליי ולחש לי באוזן, העניין נגמר, השמדנו את חיל האוויר המצרי. שזה היה נכון. עם כל הדיבורים שלו, נאסר לא דאג להגן על המטוסים שלו, הם עמדו על המסלולים, וצה"ל פשוט השמיד את כל חיל האוויר המצרי, בבוקר הראשון של המלחמה. וזה למעשה הוכרעה המלחמה, שאי אפשר להילחם בלי הגנה אווירית. ועוד לא היו הטילים הסובייטיים שבאו במלחמה שלאחר מכן. ולמעשה, כל הימים האלה, עד לאותו הרגע, כששררה בארץ פאניקה ודיברו על שואה שנייה ועל השמדה וכל הדברים האלה, אני הייתי שמח וטוב לב. זכרתי את האמרה של דדו, וידעתי שלא צפויה סכנה אמיתית, שצה"ל בדיוק למצב הזה התכונן במשך שנים. וכך היה, השמידו את חיל האוויר המצרי, צה"ל התקדם, הגיע לתעלה, צבא מצרי למעשה הושמד, זאת אומרת חלק ברח חזרה למצרים, חלק כותר באזור שארם א-שייח, ואחר כך שמעתי שצה"ל ערך שם טבח. יחידה של צה"ל, שחטיבה בפקודת רפאל איתן, פשוט ערך שם טבח של חיילים שמזמן זרקו את הנשק שלהם ורצו להיכנע. אבל זה רק נודע לי כמה שנים לאחר מכן. זהו,